אחרי שהסתיימה מערכת הבחירות, אחרי ששקע אבק ההתנצחות בין המחנות, צריך לצאת מן השוחות ולדעת לעבוד ביחד. חילוקי הדעות לא ייעלמו, וזה בסדר. בכמה תחומים יש בינינו ויכוחים נוקבים, שגם אותם צריך לנהל באחריות ובשיקול דעת. מאבק רעיוני הוא יסוד מוסד בדמוקרטיה. מותר להתווכח, לא חייבים להסכים על הכל. אבל מנגד, ואני רוצה לציין את זה כאן ביתר הדגשה, צריך לדעת על מה כן להסכים, על מה כן אנחנו רובנו מסכימים.